לפני שמתחילים לבצע עיסוי ותרגילי התפתחות לתינוק שלכם, חשוב להתייעץ עם רופא ילדים, האם לתינוק שלכם מותר לבצע עיסוי. בדרך כלל חל איסור מוחלט לביצוע טיפול במצבי חום, התקררות, דלקות אור ומחלות המלוות בחולשה של מבנה העצמות. בנוסף, במצבים של בעיה בתפקוד כליות או ריאות, יש לפנות לגורם רפואי ולקבל אישור לטיפול בעיסוי. עיסוי ותרגילי התפתחות מתבצעים בדרך כלל בשעות קבועות, נניח אחרי אמבטיה, אבל לפחות חצי שעה לפני או 45 דקות אחרי האוכל. הידיים שלכם אמורות להיות חמות ונקיות, בלי תכשיטים או פצעים. העיסוי מתבצע ללא שמן או קרם עיסוי, מכיוון שהם מקשים על ביצוע נכון של טכניקות טיפוליות. אך במידה והידיים שלכם מאוד יבשות, ניתן להשתמש במעט שמן תינוקות. בזמן הטיפול יש לחמם את החדר לטמפרטורה נוחה, ובמידת הצורך, חלק הגוף שלא מטופל יכול להיות מכוסה במגבת רכה או סדין. לסיכום חשוב לציין, התקשורת בין ההורה לבין התינוק זה דבר מאוד חשוב, לכן בזמן הטיפול תדברו עם התינוק שלכם בקול חם ואוהב ותסבירו לו מה אתם עושים. ועכשיו לחלק המעשי. העיסוי מתחיל כשהתינוק נמצא על הגב עם הרגליים לכיוון המבוגר. תכניסו אגודל של יד אחת לתוך כף יד של התינוק, תיתנו לו לתפוס את האגודל, ועם יד שנייה תבצעו ליטוף על חלק פנימי של היד, מאזור שורש כף היד עד לאזור של הכתף. אנחנו עושים את זה בחלק הפנימי כדי לשחרר את הרקמה יותר. תבצעו כ-6-8 ליטופים לכל יד. בשלב השני אנחנו נבצע את עיסוי הרגליים. אנחנו אוחזים ברגל של התינוק ועם יד שנייה מבצעים עיסוי בחלק אחורי וחיצוני של הרגל, מהקרסול עד לירך. אנחנו נימנע מעיסוי באזור הפיקה, נתחיל את העיסוי מלמטה בשוק ונסיים באזור המפשעה. אנחנו נעשה כ-6-8 תנועות לכל רגל. אחרי שסיימנו את עיסוי הרגליים, נעבור לעיסוי של כף הרגל. עם יד אחת אתם אוחזים באזור של השוק, ועם אגודל של יד שנייה מבצעים ליטוף עדין מהעקב עד לאזור של האצבעות. מבצעים כ-5-6 ליטופים לכל כף רגל. עכשיו נבצע תרגיל כיפוף ויישור אצבעות. עם יד אחת אנחנו אוחזים באזור של השוק, ועם אגודל של יד שנייה אנחנו מבצעים לחיצה באזור בסיס האצבעות. התינוק יבצע כתוצאה מהפעולה הזאת כיפוף של האצבעות. אנחנו נעשה כ-3-4 לחיצות לכל רגל. כרגע נבצע תרגיל התרוממות התינוק מהמיטה. תיתנו לתינוק לתפוס את האגודלים שלכם ותעזרו לו להתרומם לגובה של מספר סנטימטרים מעל השולחן. במידה והתינוק עוזב את הידיים שלכם, תשכיבו אותו בחזרה. תבצעו מ-2-3 התרוממויות. ועכשיו אנחנו נהפוך את התינוק על הצד. ניקח שתי אצבעות של היד ונעביר מאזור של עצם הזנב עד לאזור של הראש משני הצדדים של עמוד שדרה. כתוצאה מהגירוי התינוק ירצה להקשיט את הגב. אתם עושים פעמיים שלוש כשהתינוק שוכב על כל צד. עכשיו נעשה עיסוי על הגב של התינוק. אתם משכיבים את התינוק על הבטן ומבצעים ליטוף עם חלק חיצוני של כף היד לאורך שרירי הגב מצד אחד, ובאותו זמן עם היד השנייה עם החלק הפנימי אתם מחליקים לכיוון של הישבן. מבצעים כ-3-4
4 תנועות לכל צד. עכשיו נבצע תרגיל שכיבה על הבטן. אחרי שסיימתם את עיסוי התינוק, תאספו את הידיים של התינוק מתחתיו ותשאירו אותו במנח כ-5-10 שניות. עכשיו נהפוך את התינוק על הגב ונעבור אל העיסוי של הבטן. אתם עושים מספר תנועות. תנועה ראשונה זה תנועת ליטוף של הבטן של התינוק לפי כיוון השעון, והתינוק אוהב את זה. אתם עושים כ-5-6 פעמים. בשלב הבא אתם עושים תנועה מהמותן אל הפופיק בשני הצדדים. התנועה צריכה להיות רכה ועדינה. אחרי שסיימתם את זה, אתם מבצעים עיסוי של שרירים אלכסוניים מהצלעות אל הפופיק. התנועות עדינות ורקות. אל תעשו את זה מהר. ואתם מסיימים את הטכניקה עוד פעם עם תנועת ליטוף לפי כיוון השעון. 5-6 פעמים. כתרגיל הבא אנחנו נעבוד על חיזוק של שרירי הבטן. תיקחו כרית ותשימו באזור הבטן שלכם. תנו לתינוק להיתמך עם הרגליים בכרית. עכשיו, תכניסו את הידיים מאחורי הגב ותתמכו בראש שלו. תרימו את התינוק כמעט למצב אנכי ותורידו בחזרה. תעשו את התנועה כפעמיים שלוש. תנו לתינוק להישאר במנח הזה מספר שניות. בטכניקה הבאה אנחנו נבצע עיסוי של בית החזה. אתם מתחילים ללטף מהאמצע לצדדים בשני חלקי בית החזה. ליטוף עדין, איטי, כ-5-6 פעמים. אחרי זה אנחנו נבצע הרדה קלה של בית החזה על מנת לגרום לתינוק לבצע שאיפה עמוקה יותר. מבצעים כפעמיים. אחרי עיסוי בית החזה אנחנו נהפוך את התינוק על הבטן, נבצע אחיזה של האצבעות בחלק חיצוני של פות רגליים, ועם האגודלים אנחנו נבצע אחיזה בחלק תחתון של פות רגליים. נבצע דחיפה קלה עם הרגליים של התינוק, דבר שיגרום לו לסחול. כתרגיל הבא אנחנו נבצע את תרגיל העמידה. מאוד חשוב לבצע אחיזה נכונה, לא בבתי שכי, אלא לבצע אחיזה של הגוף. לא ללחוץ חזק מדי. לא להעמיד את התינוק עד הסוף, אתם רק צריכים לתמוך בו, לא באמת לשים אותו על השולחן. ובזמן העמידה מאוד חשוב שהוא לא יתרומם על קצות האצבעות, אלא יעמוד עם כף רגל שלמה על השולחן. מבצעים עמידה של כ-10 שניות ומרימים את התינוק. אחרי העבודה הקשה שעשינו עם העמידה, אנחנו ניתן טיפה מנוחה לתינוק, ניקח את כפות הידיים שלו ונעשה הרדה קטנה. בכך אנחנו נגרום לתינוק טיפה לנוח ולשחרר את השרירים. כתרגיל מסכם אנחנו נבצע תרגיל עם הכדור. התרגיל יפתח את שרירי הגב של התינוק וייתן לו קצת עבודה על שיווי משקל. נשים את הכדור, נשים את התינוק על הבטן על הכדור ופשוט ניתן לו לשכב. במהלך השכיבה נבצע תנועות עדינות עם הכדור, ימינה, שמאלה, קדימה, אחורה. מבצעים את התרגיל כמספר שניות ומורידים את התינוק. לסיכומו של עניין חייבים לציין מספר דברים. הטיפול לא אמור לקחת יותר מרבע שעה ביום.
במידה והילד לא משתף פעולה במהלך הטיפול, תפסיקו ותמשיכו בשעה מאוחרת יותר. אם אתם רואים שהילד מתעייף, תנו לו לנוח ותמשיכו אחר כך. הורים יקרים, ההתפתחות של תינוק בידיים שלכם. תשקיעו בו.